שלום לכולם, ברוכים הבאים, סליחה על התקלות ועל ההתחלה המאוחרת. Uh, למי מכם שמצטרף לראשונה, הוובינארים הם חלק מפעילות רחבה של Science Abroad, שאנחנו מפעילים לחיבור בין מדענים ישראלים בחו"ל וישראל, בתמיכת המרכז לקליטה במדע. Uh, אם טרם נרשמת אלינו באתר, אנא ירשמו ויצטרפו גם לפעילות במרכזים, עוד שנייה אני אשלח לינק בצ'אט. הוובינאר הזה, uh, כמו כל הוובינארים שלנו, מוקלט, ותוכלו לצפות בהקלטה בעוד מספר ימים באתר שלנו. Uh, הערב נמצא איתנו מר אמיר גת. אמיר משמש כמומחה על תחום מקצבות לנחקר באגף לתקצוב בוועדה לתכנון ותקצוב, שידועה יותר כוות"ת, של המועצה לעסקה גבוהה. אמיר uh, הוא בעל תואר ראשון בכלכלה ומינהל uh, עסקים בתואר שני MBA, שניהם מהאוניברסיטה העברית בירושלים. הוא עובד במל"ג בתפקידים שונים כבר כ-20 שנה, ובתפקידו הקודם היה ממונה על תקציבי האוניברסיטאות וקרנות מחקר, אמיר, במה שלך, תודה רבה. כן, סיגל. טוב, שלום לכולם בישראל ומעבר לים. אני מצטער על העיכוב בהתחלת הוובינר, ואני מקווה שמפה הכל ירוץ למישרין. אז קודם כל אני מאוד שמח להעביר את ההרצאה הזאת על התוכנית הרב-שנתית של ות"ת, אתגרים והזדמנויות באקדמיה הישראלית ובהתפתחות הסגל. רוצה להודות לסיינס science abroad שאפשרו את המצגת הזאת. Eh, לסיגל קיש, עם eh, הרבה סבלנות, ולמוניקה, eh, וגם רוצה להודות לחבר'ה שלנו באגף תקציבים בוות"ת, ובכלל בכל אגבי וות"ת, בתכנון ומדיניות ובאגפים האחרים, על eh, כל העבודה שמאחורי המצגת הזאת, מאחורי התוכניות השונות, eh, ובמיוחד לחווה קליין ולמיכל אופיר מתכנון ומדיניות שלנו, ולאפרת זהב מתחום תקצוב אוניברסיטאות. לפני שאני אמשיך, כמה מילים על עצמי. שמי, כמו שכתוב, אמיר גת. אני עובד כ-20 שנה במועצה להשכלה גבוהה. ממונה תחום הקצוות למחקר בתפקידי הנוכחי. לפני כן הייתי אחראי על תקציבי האוניברסיטאות. Uh, וזה פחות או יותר uh, הכל. Uh, אני אעבור הלאה, שקף הבא, אני מקווה שזה עובר, או, עובר. Uh, קצת על uh, מבנה המצגת וקצת נעשה גם uh, תיאום ציפיות. Uh, המצגת הזאת עוסקת במל"ג ובוות"ת במבנה ההשכלה הגבוהה, היא מציגה אותם. אחר כך ניכנס לתוכנית הרב שנתית של ות"ת לשנים ע', ז', עד פ"ב, נזכור אותה בהתחלה, את ההיבטים הכלליים שלה, ואחר כך ניכנס יותר לתוכניות הספציפיות. מבחינת, ציפיות, מבחינת תאום הציפיות, חשוב לי להגיד שאין פה איזשהו... הפניית קסם שאומרת תיכנסו למערכת ותקישו, תכניסו את הפרטים שלכם ויש משרה מסודרת. אבל מה שכן יש, יש הרבה מידע על הרבה מאוד תוכניות של ות"ת ושל מל"ג בתוכנית הרב שנתית ובכלל ובתוכניות האלה אני משוכנע ש... תמצאו דברים שיעניינו אתכם, או יעניינו אנשים שקרובים אליכם, אה, אה, הרבה מידע אה, והרבה רעיונות להמשך. אז ברשותכם, אה, בואו אה, נמשיך. ננסה רגע אה, אחורה, קדימה, אוקיי. אה, קודם כל קצת על המל"ג ועל הוועדה לתכנון ולתקצוב. המל"ג זה גוף, תאגיד סטטוטורי, יש חוק המל"ג מ-1958, והתפקידים העיקריים של המל"ג זה א', לאשר הקמת מוסדות חדשים להשכלה גבוהה בישראל, ולהסמיך מוסדות לקיים תוכניות לימודים ולהעניק תואר, תואר תארים תאר, תאר, אקדמיים בתוכניות האלה. Ee, אלמנט נוסף מאוד מאוד חשוב בעבודה של המל"ג, ונתייחס לזה בהמשך, זה כל נושא הערכה ובקרת האיכות של תוכניות הלימוד הקיימות. Ee, כמו שאמרתי, נתייחס לזה בהמשך. Ee, הוותת, הוועדה לתכנון ולתקצוב שליד המועצה להשכלה גבוהה, היא לכאורה ועדה שכפופה למועצה להשכלה גבוהה, אבל יש לה גם מעמד עצמאי מכוח החלטת ממשלה מ-1977, אם אני לא טועה. והתפקידים של הוות"ת זה א', לעשות תכנון לאומי של פיתוח ההשכלה הגבוהה בישראל, להציע את תקציב ההשכלה הגבוהה ואת אופן הקצאתו, זאת אומרת להציע את תקציב ההשכלה הגבוהה לממשלה, ולהקצות באופן בלעדי את התקציב הזה בין מוסדות המערכת. כשיש תוכניות חדשות או בקשות לפתיחת מוסדות חדשים, גם אז לות"ת יש סיי, יש, והוא צריך להגיש חוות דעת תקציבית ושנוגעת לסגל לגבי הבקשות האלה. והנושא האחרון, בעצם התפקיד האחרון של ות"ת, זה לפעול לייעול המוסדות ולמען תיאום ביניהם, ולעקוב אחר ניצול התקציבים במוסדות כדי למנע מגרעונות או מחריגות. עד כאן לגבי התפקידים של המל"ג והוות"ת, ונמשיך הלאה. <אח> השקף הזה הוא מאוד מאוד חשוב לי, <אח> כי הוא קצת עושה סדר לגבי איך כל המערכת הזאת עובדת ומה היחסים בין המל"ג והוות"ת והמוסדות להשכלה גבוהה. אז קודם כל, המל"ג והוות"ת הן הרגולטור של מערכת ההשכלה הגבוהה. וות"ת, היא גם הגוף המתקצב. יש פה איזשהו, השילוב הזה של רגולטור וגוף מתקצב הוא לא, הוא לא שילוב מאוד מאוד נפוץ. והוא... יש בשילוב הזה הרבה מאוד אתגרים. שאני לא אכנס אליהם בוובינר הזה, בכל זאת יש שעה ויש לנו עוד הרבה מה להספיק. נקודה נוספת מאוד חשובה ביחס בין מל"ג, ות"ת והמוסדות זה העצמא, עצמאות המוסדות. סעיף 15 לחוק המל"ג קובע שהמוסדות להשכלה גבוהה הם בני חורים לכלכל ענייניהם האקדמיים והמנהליים במסגרת תקציבם כטוב בעיניהם. המשמעות היא בעצם שהמוסדות עצמאים לחלוטין בקביעת תחומי הפיתוח האקדמי, לרבות קליטת סגל, פיתוח תחומי לימוד, תמהיל הסטודנטים וכו' וכו', ולגבי ההקצאה הפנימית של מקורותיהם וכיוצא בזה. כמובן שהעצמאות הזאת היא לא עצמאות אבסולוטית, והיא מיושמת, והיא פועלת בתוך מסגרת של כללים, חוקי מדינה, הסכמים, הסכמים על שכר, הסכמים קיבוציים וכיוצא בזה, החלטות מל"ג וות"ת שמכתיבות פיקוח או, או התנהלות לגבי פתיחה של תוכניות לימודים וכיוצא בזה. עם זאת, למרות העצמאות, או לא עם זאת, אלא הייתי אומר לצד העצמאות, ות"ת בכל זאת יש לה כלים אה, אה, לכוון את המוסדות. אה, אה, הכלים האלה אה, הם תמריצים כלכליים, ואנחנו מיישמים אותם, בוות"ת מיישמים אותם א', דרך מודל התקצוב הכללי, ודרך אה, הקצוות ייעודיות שונות. עכשיו, בכל התוכניות שאנחנו ניגע בהן בהמשך, אנחנו נראה איך ה, בעצם, איך, ה, איך התמריצים האלה עובדים. מוסדות, שלא רוצים להצטרף לתוכניות האלה, כמובן לא חייבים, מוסדות שכן ירצו להצטרף לתוכניות ויראו בהם איזושהי אפשרות איזושהי אפשרות לחיזוק המחקר, לחיזוק הפ... הפעילות האקדמיות, ות"ת תתמוך בהם, תסייע להם תקציבית להצטרף לתוכניות ולממש את, ה... את היעדים, ולזה אני מתכוון בתמריצים כלכליים. קצת על מבנה מערכת ההשכלה הגבוהה. קודם כל, מבחינת מספר המוסדות, יש לנו היום ב-2018, זאת אומרת, הנתונים פה נכונים ל-2018, כמו שאתם רואים, אין, היום אין לנו הרבה שינוי מהנתונים האלה, יש לנו 62 מוסדות במערכת, יש לנו שמונה אוניברסיטות מחקר, האוניברסיטה הפתוחה, 20 מכללות מתוקצבות, 21 מכללות לחינוך, יוכדות גם כמכללות להכשרת עובדי הוראה ו-12 מכללות לא מתוקצבות. Um, סך הכל במערכת יש לנו 307,000 סטודנטים, uh, מהם לתואר ראשון כ-230, uh, לתואר שני כ-60 ולתואר שלישי כ-11,000 סטודנטים. מבחינת חברי הסגל במערכת, אנחנו רואים שיש לנו כ-7,300 חברי סגל אקדמי בכיר במערכת באוניברסיטאות ובמכללות, מתוכם כ-74% באוניברסיטאות וכ-24% כרבע במכללות. עכשיו, השק... השקף הזה הוא חשוב בשביל לתת... הרבה פעמים כשחבר'ה שנמצאים בחו"ל ורוצים לחזור, היעד הראשון שלהם, המחשבה הראשונה, זה... זה לחזור לאוניברסיטאות, כי זה הדובדבן שבקצפת, המקומות שבהם הם למדו תואר שלישי, והמגזר של המכללות, אני לא בטוח עד כמה מכירים אותו עד הסוף. ובמצגת הזאת חשוב לנו מאוד לציין שיש לנו מערכת מכללות גדולה, יש שם מוסדות טובים, יש שם... המערכת הזאת צמאה. לפיתוח אקדמי ולחברי סגל חדשים, ואנחנו חושבים שזה בהחלט יעד ראוי ומאוד מאוד כדאי לאנשים שמחפשים משרות באקדמיה, לבחון גם את המכללות השונות שנמצאות במערכת. השקף הזה קצת ממחיש את מפת המכללות האקדמיות בעין ח', ב-2018. רק כרגע נסתכל על זה במבט על, בלי להיכנס יותר מדי לפרטים. השקף הזה לא כולל את המוסדות להכשרת עובדי הוראה, אבל מה שאפשר לראות, אפשר לראות את הפיזור של המוסדות גם בצפון, אפשר לראות ריכוז גדול של מוסדות גם במרכז הארץ. אנחנו רואים, ניתן להבחין פה בגודל של המוסדות השונים. העיגול, העיגולים, המוסדות שמוסומנים בעיגול אדום גדול, יש בהם יותר מ-4,000 סטודנטים, מוסדות עם עיגול ירוק, קצת יותר קטן, בין 3,000 ל-4,000 סטודנטים, ובסך הכל אני חושב שאפשר לה, להתרשם מהגודל של המערכת, מהפריסה שלה ומההזדמנויות שהיא עשויה לתת. אוקיי. Okay. ניגע עכשיו, ניגע עכשיו בתוכנית הרב-שנתית של ות"ת. נתחיל מלמעלה, מהיבטים כלליים של התוכנית, ולאט-לאט ניכנס, נרד כלפי מטה ולתוכניות ול, הספציפיות. אז קודם כל, ות"ת עובדת כבר שנים רבות עם תוכניות רב-שנתיות עם האוצר. הדבר הזה הוא בפירוש פריווילגיה מבחינת המערכת. כי זה מאפשר למערכת לתכנן את עצמה לתקופה קדימה. התוכניות האלה גם בדרך כלל משמרות, קובעות איזשהו תקציב רב-שנתי, ובדרך כלל עומדות בו, למרות שמשנה, מעת לעת ייתכנו הפחתות בתקציב, אבל זה, זה בסדר, זה חלק מתנאי המשחק, מכללי המשחק. מבחינת, אז כמו שאמרתי, תקופת התוכנית הנוכחית היא מתשע"ז, שזה 2017, עד תשפ"ב, שזה 2022. במסגרת התוכנית, התקציבים של המערכת צפויים לגדול מכ-10 מיליארד שקל שהיו בתשע"ו לכ-12 מיליארד שקל בתשפ"ב. זאת אומרת, גידול של כ-20 אחוז, זה בפירוש... זה בפירוש גידול לא מבוטל, והתוספת המצטברת על פני כל התקופה היא כ-7 מיליארד שקלים. עכשיו, מה העקרונות היסוד ב... בתוכנית שלנו? קודם כל, אנחנו מדברים על ייעול וחיזוק המערכת. העיקרון הזה, הוא מתייחס לקליטת סגל מצטיין במוסדות, אוניברסיטאות ומכללות, לשיפור איכות ההוראה, קידום ההוגנות המגדרית במערכת ועוד. Eh, נקודה שנייה מאוד חשובה שנרחיב עליה בהמשך המצגת היא כל נושא eh, התשתיות וקרנות המחקר בישראל. Eh, eh, אני מדבר על תשתיות וקרנות מחקר, אני מתייחס גם לפיתוח של מספר תחומי דגל, רפואה מותאמת אישית, מדע וטכנולוגיה קוונטית, מדעי הנתונים ומדעי הרוח, שאנחנו ניגע בהם בהמשך. Eh, הסעיף הזה הוא... Eh, הוא קריטי, א', מבחינת איכות המחקר, זה בראש ובראשונה. ונקודה נוספת, הוא נמצא, הסעיף הזה של בניית סביבה מחקרית מתקדמת וככה, אנחנו מזהים אותו, אנחנו, המערכת מזהה אותו בתור אחד הגורמים המרכזיים למשיכה של כוח אדם מצטיין מחו"ל. ומכאן, משני, שתי הנקודות האלה, מסבירות את, ה, את החשיבות של ההשקעה בתשתיות ובקרנות המחקר. נקודות נוספות שמאוד מאוד חשובות בתוכנית, זה א', כל נושא הצרכים הלאומיים ושוק התעסוקה. אני מתאר לעצמי שאתם קוראים בעיתונים גם על הנושא של שילוב החברה הערבית במערכת ההשכלה הגבוהה, גם הנושא של שילוב חרדים במערכת ההשכלה הגבוהה, ויש לנו עוד, עוד פעילויות כגון שילוב יוצאי אתיופיה, כל הנושא של פיתוח תחום ההייטק, פיתוח תחום הרפואה ועוד. כל הדברים האלה הם קשורים בעצם למטרות לאומיות, לאומיות שיש למדינת ישראל, ויש להם גם קשר הדוק לשוק התעסוקה פה במדינה. <coughs> אני רואה שפה עוד פעם יש תשתיות וקרנות מחקר, אז נדלג על זה. נקודה חשובה מאוד, זה כל נושא הקמפוס החדש. הקמפוס החדש זה רכיב שהוא חדש בתוכניות הרב-שנתיות שלנו, והוא כולל גם למידה דיגיטלית, זאת אומרת קורסים מקוונים, ניגע בזה קצת בהמשך, גם הקמת מרכזי יזמות וחדשנות במוסדות, לימודים מולטי-דיסציפלינריים במוסדות ועוד. בינלאומיות זה הנושא האחרון שאני רוצה לגעת פה במסגרת העקרונות יסוד בתוכנית והרעיון פה זה לבנות ולחזק תשתיות לקליטת סטודנטים בינלאומיים במוסדות והמטרה היא א', לשפר את הקשר עם המחקר בחו"ל להביא לכאן היום את מנהיגי המחר, בכל מיני, המחר המדעיים מכל מיני מדינות, ו, ולה, ולדבר הזה יש א', גם, גם השפעה מבחינת, ה, בוא נגיד, גיוון התרבות המחקרית שיש לנו פה בישראל, וגם גם הדבר הזה עשוי לשפר את הדירוג במדדים הבינלאומיים, למרות שזאת לא המטרה כשלעצמה. נרחיב עכשיו קצת, נתחיל לצלול לכל נושא הקרנות והתשתיות המחקר בתוכנית הרב שנתית, תוכניות הדגל ועוד תוכניות נוספות, ונתחיל בנושאים של קרנות ותשתיות מחקר. קודם כל, המטרה בתוכנית הרב שנתית היא, היא של חיזוק התשתיות וקרנות המחקר היא חיזוק המחקר המדעי בישראל וביסוסו כגורם מוביל בעולם. הפעולות האלה כוללות עיבוי וחיזוק של קרנות המחקר, זאת אומרת הוספת תקציבים משמעותיים לקרנות המחקר, כמו שנראה בהמשך, השקעה מאוד מאוד גדולה בכל נושא תשתיות המחקר, ואנחנו מדברים על תשתיות המחקר ברמות השונות שלהם, מתשתיות מחקר מוסדיות וכלה בציוד אישי לחוקרים. ואלמנט הנוסף זה קידום תחומי הדגל שזוהו כתחומי מפתח בהתפתחות המדעית העתידית של מדינת ישראל. התחומי המפתח האלה זה תחומים ש... שזוהו כתחומים שאנחנו חייבים להיות בהם היום, כי אם לא נהיה, שם, לא נהיה שם היום, אז מחר המדע הישראלי יהיה בנסיגה. התחומים האלה, דרך אגב, זה לא איזושהי... החלטה שרירותית של אדם כזה או אחר, של צוות מקצועי כזה או אחר, אלא מדובר בתחומים שזוהו וגובשו כתחומי מפתח, יחד עם המוסדות להשכלה גבוהה ויחד עם גורמים נוספים באקדמיה, כמו הקרן הלאומית למדע, שנרחיב עליה בהמשך, אנשים מהאקדמיה הלאומית למדעים וכיוצא בזה. בואו נדבר קצת על קרנות המחקר בתקצוב התת. אני פחות נכנס פה לתקציבים, למרות שבהמשך יש שקף שמציג בדיוק את הגידולים בתקציבים של הקרנות השונות, אבל כן חשוב לנו להציג את התמונה הכללית של הקרנות הזמינות. אז קודם כל יש לנו את הקרן הלאומית למדע, את ה-ISF. זאת הקרן בעצם הלאומית שלנו שתומכת במחקר בסיסי בכל, בכל הדיסציפלינות, מדעי הרוח והחברה, מדעי החיים והרפואה, מדעי מדויקים וכולי. בחירת ההצעות הזוכות בקרן, או חלוקת מענקי המחקר, נעשית בהליך תחרותי בדרך כלל ועל בסיס מצוינות ואיכות מדעית. זאת אומרת, אין פה, אין פה איזושהי חלוקה מוסדית של הדברים, ואני חושב שהדברים מדברים, אין פה שיקולים אחרים, הדברים לדעתי מאוד מדברים בעד עצמם. נקודה נוספת בסיפור הזה בעצם, שההגשות לקרן הלאומית למדע הן פתוחות. זאת אומרת, חוקר יכול להגיש לקרן בין אם הוא חוקר באוניברסיטה, בין אם הוא חוקר במכללה, גם חוקרים מבתי חולים וממכוני מחקר נוספים שאינם, ב... שאינם חלק ה... אינם חלק אינטגרלי במערכת האקדמית יכולים להגיש. והבקשות, הצעות המחקר כולן, כמו שאמרתי קודם, נבחנות בהליכים תחרותיים ועל בסיס מצוינות. בנוסף לתוכנית הגדולה של מה שקוראים תוכנית הליבה של הקרן, שבמסגרתה מחולקים המעמרי, המענקים שציינתי. הקרן מפעילה תוכניות יותר קטנות של מענקי מחקר, בעלות דגשים שונים, תוכניות ממוקדות תחום, תוכניות שמעודדות שיתוף פעולה בין חוקרים, אם מישהו מכיר מוקדי מחקר, שיתופי פעולה אוניברסיטאות מכללות ועוד. חלק מתוכניות המענקי מחקר הנוספות האלה, גם כן נציג אותם בהמשך, כחלק מתוך תוכניות הדגל שלנו וכיוצא בזה. אז כמו שאמרתי, הקרן העולמית למדע זאת הקרן הכי משמעותית בישראל, קרן המחקר הכי משמעותית בישראל. אחריה בעצם מגיעה תוכנית המו"פ האירופית. Uh, תוכנית המו"פ האירופית, uh, התוכנית הנוכחית היא ה-Horizon 2020, uh, היא תוכנית שבמסגרתה גם כן אפשר uh, למצוא מענקי מחקר uh, מאוד uh, מאוד uh, גדולים, uh, תוכניות ה-ERC, תכף נדבר על זה שתי מילים, uh, אפשר למצוא uh, מענקים לתוכניות, uh, לניידות של סגל, של uh, פוסטים, של דוקטורנטים ועוד, תוכניות uh, מרי קירי, מי שמכיר, Uh, וכן אנחנו נמצא שם uh, uh, תוכניות מאגדים של uh, מוסדות אקדמיים וחברות תעשי... תעשייתיות מהארץ ומחו"ל, שכאשר uh, המאגדים במסגרת התוכניות האלה מוקמים לצורך קידומם של תחומים ספציפיים. זה יכול להיות בריאות, זה יכול להיות uh, uh, אקולוגיה, uh, תחבורה uh, ועוד. Uh, uh, את התוכנית הזאת אנחנו שמים פה uh, כשנייה לקרן הקרן הלאומית למדע. Eh, עקב מצד אחד ההוצאה הגדולה eh, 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 בגין התוכנית הזאת, eh, ות"ת מממנת כ-50% מדמי החבר של ישראל בתוכנית, ואנחנו תכף נראה בכמה כסף מדובר. Eh, eh, ומול ההוצאה הזאת יש כמובן eh, הרבה מאוד eh, יתרונות. יש יתרונות, כמו שאמרנו קודם, במענקים שיכולים להיות מאוד גדולים. בשיתוף פעולה גם כן עם מוסדות מחקריים מהשורה הראשונה, מוסדות אירופאיים. יש שם חשיפה לאירופה גם בנושא, גם בהיבטים היותר תעשייתיים, נגיד ככה, גם בהיבטים היותר יישומיים. וזה, ויש לציין שזה גם כן עוד חלק, גם כן בכלל, במערכת יחסי החוץ של מדינת ישראל. למרות שפה לא אנחנו משלמים על התועלת הזאת, אלא יש גורמים אחרים שמשלמים. כמו שציינתי, ות"ת מממנת 50% מדמי החבר של ישראל בתוכנית, יתר ה-50% ממומנים על ידי הרשות לחדשנות, על ידי משרד המדע ועל ידי מספר משרדים נוספים, ש... שקשורים בתוכנית. קרנות נוספות שנמצאות בתקצוב התת זה הקרן למחקרים ברפואה. בקרן הזאת בעצם היא פחות קרן, אלא יותר מדובר באוסף של תוכניות לקידום המחקר הביו-רפואי המופעלות במסגרת ה-ISF. במסגרת התוכנית הזאת יש תוכניות למלגות, ל... מענקי מחקר לרופאים חוקרים, יש שם שיתופי פעולה, מענקים לשיתופי פעולה עם מכון ברוד למשל, או מכונים, מכונים ביו-רפואיים אחרים בחו"ל, ומדובר בתוכניות מאוד מאוד מוצלחות. קרן פזי, מדובר בקרן משותפת לבטת ולוועדה לאנרגיה אטומית. הקרן הזאת תומכת במחקרים תיאורטיים ויישומיים בתחומים של הנדסה, חומרים, פיזיקה וכימיה. Aí, thì, hein, הקרן הזאת פתוחה, היא קרן, היא קרן שפתוחה לשיפוט, לשיפוט חיצוני. Hey, היא מתנהלת כמו כל קרן מדעית-מחקרית אחרת. לא צריך לחשוש שבגלל שיש פה בתוכו את הוועדה לאנרגיה אטומית, אז יש פה איזשהו נדרש איזשהו סיווג ביטחוני כזה או אחר להגשה. הקרן מתנהלת ממש כמו כל קרן למענקי מחקר אחרת. השיפוט הוא שיפוט עמיתים, השופטים הם... שופטים מחוץ לארץ, הצעות המחקר נשלחות לש... ל... ל... לסוקרים מחו"ל, וזה גם כן קרן שנמצאת במגמת התפתחות בשנים האחרונות, ויש שם דברים מאוד מאוד מוצלחים בתחומים האמורים. פרויקט נוסף מאוד מאוד מעניין שיש במערכת, ונתמך על ידי ות"ת, ות"ת מתקצבת אותו. זה uh, תוכנית של ה nsf -BSF. BSF היא הקרן המשותפת ישראל-ארה״ב. Uh, במסגרת הקרן הזאת יש מענקים קלאסיים שמחולקים כבר הרבה מאוד שנים. Uh, uh, הם עדיין עומדים בעינם המענקים האלה, ות"ת לא מתקצבת אותם. Uh, מדובר לא בסכומים גדולים, אבל עדיין, השיתוף פעולה עם החוקרים ה... האמריקאים הוא מאוד מאוד אטרקטיבי, נעלמה לי המצגת, השיתוף פעולה עם החוקרים האמריקאים הוא מאוד מאוד אטרקטיבי. אטרקטיבי, סיגל, את <סיגלת> יכולה לעזור לי? טוב, נראית איך. <laughs> נעלמה המצגת, אני לא בטוח שגם אתם... אתם רואים, אז אין לי כל כך טעם לדבר. 아, אוקיי. אוקיי, בסדר. אוקיי, אני רואה שהמצגת חזרה, יופי, תודה. אוקיי, okay, אז נמשיך. אז eh, אמרתי, התוכנית של ה-BSF, המענקים שם, למרות שהם לא גדולים, eh, eh, כן יש להם ביקוש, השיתוף פעולה עם החוקרים האמריקאים הוא מאוד מאוד אטרקטיבי. עכשיו, לצד המענקים הקלאסיים ב-BSF, eh, נפתחה לפני מספר שנים, בתשע"ג, שזה 2013, eh, החלה לפעול תוכנית שקוראים לה NSF-BSF. מדובר בשיתוף פעולה. בין ה-BSF ל-NSF האמריקאית. Uh, התחומים שנתמכים במסגרת התוכנית הזאת הם uh, מגוונים, וכרגע מה שכתבתי פה זה מספר תחומים שיש בהם מענקים פעילים, אבל התחומים האלה באמת יכולים uh, להשתנות או uh, uh, ב ב ב על פני השנים. אז uh, מהם התחומים הנתמכים? יש פה ביולוגיה, מדעי המוח. Uh, פיזיקה, כימיה, חומרים, מדעי המחשב וסייבר, מדעי הים, כלכלה ופסיכולוגיה ועוד. המענקים בתוכנית הזאת עומדים על בערך 70 אלף דולר לשנה לחוקר הישראלי, והחוקר האמריקאי מקבל, כאשר, כאשר ה-BSF דרך התוכנית הזאת שממומנת על ידי ות"ת, החוקר הישראלי מקבל את המענק שלו, ומהצד השני החוקר האמריקאי מקבל את המענק שלו דרך ה-NSF. הייחודיות בדבר הזה זה הפתיחה של ה-NSF לשיתוף פעולה בינלאומי כזה. זה לא מחזה נפוץ בכלל. בניגוד לתוכניות האירופאיות שפותחות את שעריהן ומכניסות... מאפשרות השתתפות, פחות או יותר על בסיס כספי, על בסיס כמובן של הסכמים, של מדינה חברה או מדינה נלווית וכיוצא בזה, המדע האמריקאי הוא יותר, הוא יותר מסוגר מהבחינה של שיתופי פעולה ברמת הקרנות. וה-NSF-BSF זה דווקא תוכנית שקצת יוצאת מהדפוס הזה, והיא תוכנית מצוינת ומאוד מאוד מעניינת. Eh, קרן נוספת eh, בינלאומית eh, שנתמכת על ידי ות"ת היא קרן הג'יף, קרן ישראל גרמניה. Eh, הקרן הזאת הוקמה לפני eh, eh, שנים רבות. הקרן מחלקת eh, eh, מענקים eh, למחקרים בעצם בכל תחומי המדע, בכל הדיסציפלינות, מדעי הרוח והחברה, מדעי החיים והרפואה, מדעי מדויקים וטכנולוגיה. Eh, eh, אנחנו עכשיו במגעים עם הקרן אה, אה, ל, לח, לחידוש ההסכמים. אה, ההסכמים האלה אמורים, אה, זאת אומרת, מבחינת ההסכמי, ההסכמים, ההסכמים האלה, ההסכמים עם הקרן בעצם נבחנים עכשיו, בימים אלה. אה, מדובר בהסכמים, מדובר, הקרן מתוקצבת גם על ידי ישראל וגם על ידי גרמניה, זאת אומרת, תקצוב משותף. הקרן היום, למרות שאני כותב פה שהיא באמת מחלקת מענקים לכל התחומים האלה שמופיעים למטה, לא בכל שנה יוצאים קולות קוראים לכל התחומים, אלא קול קורא יכול לצאת לתחום מסוים, נגיד אם קול קורא יוצא היום למדעי הרוח והחברה, השנה יוצא למדעי הרוח והחברה, אז הפעם הבאה... שתהיה אפשרות להגיש בקשות למענקי מחקר בתחום הזה, תהיה רק בעוד שנתיים ואולי אפילו שלוש. אז כל הנושא, וזה עקב אילוצי תקציב וכיוצא בזה, כל הנושא עכשיו של, של פעילות הקרן נמצא כרגע בבחינה. קרנות המחקר המשותפות ישראל-אסיה כאן מדובר בשיתופי פעולה עם סין, עם הודו ועם סינגפור. הקרנות האלה מופעלות ב-ISF, המחקרים משותפים, דרך אגב, כמו ב-BSF וכמו ב, -BSF, ב לחוקר ישראלי וחוקר מחו"ל, מהמדינות השותפות. כן, יש לנו חוות דעת טובות על ההקרנות האלה. ומידע עליהן ניתן למצוא אה, באתר ה-ISF, אה, הקרן הלאומית למדע. אה, פה יש לנו איזושהי ראייה של אה, תקציב הקרנות, כמו שאמרתי קודם. אז אה, קודם כל התקציבים שיש פה, אנחנו רואים, א' זה התקציב של תשע"ט, זאת אומרת השנה הנוכחית, ותקציב היעד שאליו אנחנו שואפים להגיע, זאת אומרת, שאליו אנחנו נגיע בסוף uh, התוכנית הרב-שנתית, זאת אומרת ב-2022. Uh, בסך הכל, במסגרת התוכנית הרב-שנתית, התוספת לקרנות המחקר, תוספת של 2.1 מיליארד שקלים. זה מדובר בתוספת מאוד מאוד משמעותית, ואני חושב שזה מביא קצת לידי ביטוי את מה שאמרתי קודם בתור אמירה כללית של עיבוי uh, קרנות המחקר. אפשר לעבור על זה בזריזות ונראה שהקרן הלאומית למדע צפויה בסוף, ה... בסוף התוכנית הרב שנתית לעמוד על 700 מיליון שקל, כאשר סך התוספת ב... בתקופת התוכנית הרב שנתית היא כ-835 מיליון שקלים. התוכנית האירופית, קפצתי לשורה השלישית, כאן, כאן, מדובר לא, כאן מדובר, התקציב עולה, מכ-500 מיליון בעי"ט, שזה כרגע צפוי לעלות לכ-550 מיליון שקל ב eh, בסוף התוכנית הרב-שנתית. כאן בעצם מדובר בעלויות, העלויות האלה eh, בדמי החבר של מדינת ישראל eh, ולא בזכיות, אבל דמי החבר האלה בעצם מאפשרים פתיחה של של שערי התוכנית לחוקרים ישראלים. Eh, ומה uh, שאני כן יכול להגיד, אני כן יכול להגיד שההחזרים ממענקי המחקר שהאקדמיה זוכה בהם עולים, uh, uh, עולים על, על העלויות האלה. זאת אומרת, uh, אם היום אנחנו מדברים בעין ט' על uh, כ-500 מיליון שקל, אז הצפי הוא שההחזרים שה מהתוכנית הרב שנתית הזאת, מהתוכנית, מההורייזן 2020, יהיו בסביבות 500 לפחות uh,

음, לא רואים בעצם שאת ה, את, ה, את השנים שקדמו לע״ט, אנחנו בעצם בתחילת התוכנית, הר, התוכנית הרב-שנתית היינו על בסביבות עשרה מיליון שקל, זאת אומרת שהתוכנית הזאת הורחבה בצורה מאוד מאוד משמעותית, וכמו שאמרנו, זה היה, לנו, א', זה היה לנו מאוד מאוד חשוב גם לחזק את הקשר עם, ה, עם האמריקאים, ו... ו, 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 ו ומכאן ההגדלה הזאת, אנחנו מדברים פה על הגדלה של מאות אחוזים בפעילות שהייתה בתחילת התוכנית, ובסך הכל בשנים עז עד פ"ב, אנחנו מדברים על תוספת של כ-170 מיליון שקל לתוכנית, שזה תוספת משמעותית. מבחינת קרנות המחקר ישראל-אסיה, המצב די סטטי, התוכניות האלה אושרו לעוד מספר שנים, אנחנו עומדים על כ-57 מיליון שקל בשנה עבור התוכניות האלה, וזה צפוי להימשך לפחות עד סוף התוכנית הרב-שנתית הנוכחית. <אח> נקודות אחרונות לסיכום נושא הקרנות, לפני שאנחנו נעבור לנושא הבא, זה ככה, קודם כל, אני רוצה עוד פעם להזכיר שקרנות המחקר האלה שאנחנו דיברנו עליהן מהוות את עמוד השדרה של המחקר הבסיסי בישראל. זו נקודה מאוד מאוד מרכזית. התוכניות האלה, כמו שאמרנו קודם, תחרותיות, הציונות המדעית היא הקריטריון המרכזי לבחירת ההצעות הזוכות. מצוינת פה גם הנקודה של הפתיחות להגשה לחוקרים מכל מוסדות המחקר, וגם זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. ובעצם הנקודה האחרונה בשקף הזה מדברת על קרנות נוספות שלא מוזכרות כאן, על חלקן אנחנו נדבר בהמשך, על שתי הראשונות אנחנו נדבר בהמשך, גם על הקרן בתחום ה-QST, המדע וטכנולוגיה הקוונטיים, וגם על הקרן למחקרים ברפואה מותאמת אישית, ממוקדת אישית, שני ה שתי ההקרנות האלה אה, מתנהלות, מופעלות בתוך ה-ISF, וזה מאוד מאוד אה, חשוב לנו. אה, והקרן השלישית שמוזכרת פה, ועליה לא נרחיב בהמשך, היא קרן שות"ת לא תומכת בה, אה, אבל כן חשוב שאתם תדעו עליה, מדובר בקרן אה, מאיה, מחקר יישומי והנדסי, שמופעלת במשרד המדע. אה, מתוך השם אפשר ללמוד שהבקשות, שהצעות אה, אה, המחקר, שמוגשות לקרן הזאת, הדגש שם הוא לא על מחקר בסיסי, אלא על מחקר היותר יישומי, וזה זה, זה פונה, פונה לסקטורים מסוימים, לתחומים מסוימים, יכול לפנות למוסדות מסוימים, בהחלט אבל יש לקרן הזאת חשיבות מאוד גדולה במארג של קרנות המחקר בישראל. נעבור עכשיו לכל הנושא של הקמה ושדרוג של תשתיות מחקר. קודם דיברנו, אמרנו, עברנו על העיבוי של קרנות המחקר, ועכשיו חשוב לנו קצת לדבר על התוכניות שמדברות על הקמה ושדרוג של תשתיות מחקר. בסך הכל לטובת התחום הזה, אנחנו, ות"ת מקצה כ-900 מיליון שקל במהלך התוכנית הרב-שנתית. Uh, ובואו נעבור uh, תוכנית תוכנית על, ה, uh, על התוכניות שמפורטות פה. קודם כל יש את התוכנית של מענקי ציוד מחקרי לחוקרים חדשים. התוכנית הזאת היא לא תוכנית חדשה, היא תוכנית שכבר רצה שנים, מופעלת בקרן הלאומית למדע. Uh, הציוד המחקרי שממומן uh, במסגרת, uh, במסגרת הזאת uh, הוא ציוד Eh, שמתלווה בעצם למחקרים eh, eh, של חוקרים חדשים שזכו, ב, ב, eh, שזכו במענקי מחקר בתוכנית, ה, בתוכ, בתוכנית הליבה של הכרם. סדר הגודל של התוכנית הזאת הוא כ-40 eh, מיליון שקל בשנה. Eh, תוכנית eh, נוספת, דווקא תוכנית חדשה הפעם, זה מענקי ציוד מחקרי לחוקרים מבוססים. חוקרים מבוססים, יש דיון שלם על השם, האם השם הוא טוב, הוא מטעה, הוא מבלבל, אם החוקר מבוסס, למה הוא צריך מענק. אני כרגע שומר על השם הזה, זה השם שנמצא בדוח של ועדת ההיגוי לתשתיות מחקר של ות"ת, ייתכן אבל בהמשך שזה, שהוא ישתנה. לעצם העניין, מדובר ב... תוכנית שנותנת מענקי ציוד מחקרי לחוקרים שנמצאים במערכת כבר כעשר עד עשרים שנה. התוכנית הזאת מאפשרת לחוקרים האלה גם לשדרג מעבדות קיימות וגם אה, לעבור תחומים. זאת אומרת, אחרי איקס שנים ב, ב, בתחומי מחקר מסוימים, אה, לפעמים אה, יש לחוקר את הרצון לעבור לתחומים משיקים או לשנות בכלל תחום, הסיפור הזה, אם אין לך תמיכה משמעותית בהקמת מעבדה ובשדרוג של ציוד, האפשרות הזאת מאוד מאוד מצטמצמת. והתוכנית הזאת אמורה לתת מענה לצורך הזה. התוכנית היא כרגע בגדר המלצה בלבד, זאת אומרת עדיין אין קולות קוראים, אבל אנחנו מקווים מאוד שבמהלך השנה עד סוף לקראת תש"פ יצא קול קורא, ובתש"פ יתחילו להיות ממומנים המענקים הראשונים בתוכנית הזאת. התוכנית השלישית היא מענקי ציוד מחקרי מוסדי. בשנים האחרונות ה-SF, גם כן לצד המענקי ציוד מחקרי לחוקרים חדשים, ה-ISF הפעילה uh, תוכנית למענקי ציוד מחקרי מוסדי. Uh, התוכנית הזאת, שסימנתי פה בירוק, היא ממשיכה בעצם שהתוכנית הישנה ב-ISF, היא מחליפה אותה. התוכנית הנוכחית היא מאוד מאוד uh, משודרגת גם כן. Uh, היא משודרגת בגובה המענקים שמחולקים במסגרתה, בגובה המצ'ינג של המוסדות, וגם כן, אנחנו, אנחנו אה, אה, מצפים ש, שהתוכנית הזאת תעשה, באמת תסייע למוסדות ל, ל, לבנות אה, תשתיות מחקר מוסדיות שישרתו גם כן ציבור רחב, של, רחב, רחב יחסית של, של חוקרים, אה, ו, ויקתבו באמת את, ה, את, ה, את, ה, את אפשרויות המחקר במוסדות השונים. מענקי הציוד בתוכנית הזאת מגיעים לסכום של עד 3.6 מיליון שקל לפריט או למערכת, ומול זה יש נדרש מצ'ינג של 25% מהמוסדות. זאת אומרת, אנחנו מדברים על פריטי ציוד ש... שבלי להוסיף מעבר אתה יכול... מוסד שיכול לקנות ציוד ב-4.8 מיליון שקל. Eh, כמובן שאם מוסד רוצה להוסיף מעבר לזה, או הציוד יקר מעבר ל-4 מיליון שקל, המוסד יצטרך להשיג את המקורות שלו מעצמו. אבל eh, עדיין מדובר בשדרוג משמעותי של התוכנית הקיימת, eh, והשיפוט של התוכנית, eh, של, ה... של ההצעות שיוגשו, eh, התבצע בות"ת הפעם, החל מהשנה, ולא ב-ISF. דרך אגב, הקול הקורא הראשון במסגרת התוכנית הזאת יצא, יצא באמצע דצמבר, והמוסדות צפויים להגיש את ה... מועד ההגשות צפוי להסתיים ב-15 במרץ. 14 במרץ, 15 במרץ, זאת אומרת, בעוד כחודש. לצד התוכנית של מענקי ציוד מחקרי מוסדי, יש תוכנית חדשה של סיוע בהעסקת כוח אדם מקצועי להפעלת ציוד מחקר מוסדי. עוד פעם, מדובר בתוכנית חדשה ומדובר בתוכנית שמשלימה, אמורה להשלים את התוכנית של מענקי ציוד מחקרי מוסדי. פה מדובר בכוח אדם מקצועי ברמת PHD, שוב, להפעלת הציוד ו... ו... וניהולו. מי שנמצא בתחומים הרלוונטיים יודע שציוד מתקדם דורש לידו אנשים מאוד מאוד מוכשרים, שלא רק מתפעלים אותו, בוא נגיד, שלצורך העניין הם ממש חוקרים העומדים בפני עצמם. תוכנית נוספת חדשה היא תוכנית של הנגשת תשתיות מחקר יקרות. נדבר על זה קצת בהמשך. והתוכנית האחרונה היא שדרוג תשתיות הוראה ומחקר באוניברסיטאות ומכללות. פה מדובר בכסף פחות או יותר לא צבוע שהמוסדות יכולים לקחת ולהשתמש לטובת שדרוג מעבדות, לטובת שדרוג אודיטוריומים, לטובת רכש של מחשבים וכיוצא בזה, וציוד מחקר אחר. Uh, לא מדובר, בניגוד לתוכניות הקודמות, לא מדובר במענקי מחקר לחוקרים ספציפיים, אלא יותר בכסף שעוזר למוסדות לשדרג את uh, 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 תשתיות המחקר שלהם. Uh, אנחנו מתקרבים לסוף, uh, יש כאן uh, נושא של תוכניות הדגל בתוכנית הרב-שנתית. במסגרת התוכנית הרב-שנתית, uh, אני אחזור רגע אחורה ברשותכם, במסגרת התוכנית הרב שנתית יש לנו, כמו שאמרתי בהתחלה, יש לנו זוהו מספר תחומים, ארבעה תחומים, שות"ת, יחד בהתייעצות עם, עם המערכת האקדמית, מוסדות, הקרן, האקדמיה, סימנה כתחומי דגל בתוכנית הרב שנתית. אמרנו שזה, מדובר פה בתחומים שאם אנחנו לא שם, המשמעות שהמחקר שלנו העתידי בנסיגה. התוכ... התוכניות האלה הן הם... תוכניות במדע וטכנולוגיה קוונטיים, ברפואה מותאמת אישית, בתחומי מדעי הנתונים ומדעי הרוח. בואו ניכנס אחד אחד לתוכניות השונות. במסגרת, אוקיי, קודם כל התוכנית של מדע וטכנולוגיה קוונטיים QST Uh, הרעיון שבתחום הזה גלום פוטנציאל עצום לפריצות דרך טכנולוגיות עם יישומים אזרחיים, ביטחוניים, בתחומי מחשוב, הצפנה, uh, תקשורת, הדמיה uh, ועוד. Uh, ועדה שלנו ש שישבה, ועדת היגוי לטובת הנושא הזה, uh, uh, בראשות פרופ' אורי סיוון uh, מהטכניון, uh, סימנה את, ה את המטרה בתוכנית הרב-שנתית להגדלת, על, שמה את, ה, את המטרה, שמה את הצלב על הגדלת קהילת החוקרים ובניית תשתית מחקרית מתקדמת בתחום ה-QST. איך עושים את זה? יש בתוכנית ממליצה הוועדה על מספר פעילויות. קודם כל, הקמת קרן למחקרים משותפים עם מפעט. Uh, מטרת הקרן היא עידוד המחקר האקדמי, שדרוג מעבדות uh, והתאמתם למחקר בתחום. היקף uh, התקציבי של הקרן הוא כ-100 מיליון שקל לחמש שנים, לא סכום uh, מבוטל. Uh, כ-75 מיליון מנוהלים במסגרת ה-ISF, ועוד 25 מיליון מנוהלים בערוצים הבלעדיים של uh, uh, מפאת לטובת ה, uh, העניין הזה. הקרן הזאת כבר יצאה לדרך. Uh, uh, ולדעתי וה... מועד ההגשות של הבקשות במסגרת המחזור הראשון, המחזור הראשון, מועד ההגשות יהיה בעוד, ממש בזמן, בשבועות הקרובים. פעילות נוספת מאוד מאוד חשובה בתחום היא פרסום קול קורא לפוסט-דוקטורנטים מצטיינים. זאת אומרת, בכלל במלגות הצטיינות לפוסט-דוקטורנטים שיש לנו כאלה במערכת לא אחת, אנחנו לוקחים חבר'ה ישראלים שסיימו דוקטורט בישראל ושולחים אותם לפוסט דוקטורט במעבדות, במוסדות המובילים בחוץ לארץ. המהלך הזה, א', כמו שאתם יודעים, הוא מאוד חשוב, במיוחד כשאתה רוצה לפתח תחומים, אתה שולח את הפוסטים למעבדות שמובילות בתחומים האלה בחו"ל. ודבר שני, יש פה את, ה, את הנושא שבלי פוסט-דוקטורט בחו"ל מאוד מאוד קשה להתקבל למשרה בארץ, וזה כמובן חלק מזה. אני לא רואה פה את ה... שנייה. אוקיי, קולות קוראים נוספים. Opa, סליחה. קולות קוראים נוספים שיצאו בתחום הזה של, של קוונטום זה קול קורא לקידום הוראה וקיום כנסים בתחום ובהמשך שזאת ליבת, ה, אני חושב, ליבת התוכנית מדובר בפיתוח מרכזי מחקר באוניברסיטאות מרכזי מחקר בתחום ה-QST באוניברסיטאות. המרכזים האלה אה, יהיו כרוכים בהשקעה מסיבית, גם של ות"ת וגם של גורמים אה, נוספים מחוץ לות"ת. אה, פורום תל"ם, מי שמכיר, או, או אה, חברים מסוימים בפורום תל"ם, שזה יכול להיות הרשות לחדשנות, משרד הביטחון ועוד. אה, הרעיון זה לעשות איגום משאבים ולבנות מרכזי מחקר שיהיו גם מצוידים היטב. וגם יוכלו למשוך חברי סגל מצטיינים מחו"ל, שיבואו בשביל לעבות את התחום בארץ ולפתח אותו. תוכנית הדגל השנייה שלנו היא תוכנית הדגל ברפואה ממוקדת אישית. התחום הזה גם כן זוה כאחד מתחומי הפיתוח העתידיים העיקריים באקדמיה. במסגרת הזאת יש לנו שתי פעילויות מרכזיות. הפעילות הראשונה היא הקמת קרן למחקרים בתחום הרפואה הממוקדת אישית. לקרן הזאת קוראים IPMP, היא מופעלת ב-ISF. יעדי התוכנית זה קידום המחקר בתחום, עידוד שיתוף פעולה בין חוקרים מהאקדמיה ורופאים מתחומי ידע והתמחות מגוונים, והנגשת תוצאות המחקרים הנתמכים בתוכנית לקהיליית החוקרים בתחום. Uh, אני, אני, אגיד עוד, אני אגיד עוד מילה אחת. מדברים על רפואה מותאמת אישית פה בישראל, הרעיון זה בעצם לקחת, uh, לקחת מידע uh, גנטי מפציינטים ולחבר אותו עם מידע uh, קליני שקיים לנו uh, בקופות החולים, בבתי חולים שונים uh, שנים אחורה. הקיום של המידע הקליני הזה בישראל הוא, הוא זוהה כאחד היתרונות שלנו בהשוואה למערכות רפואה בחו"ל, והרעיון זה לקשור את שני הדברים ביחד ובמטרה להגיע לפריצות דרך ולהובלה בתחום. תקציב הקרן כרגע עומד על 40 מיליון דולר לארבעה מחזורים, בעתיד יש אפשרות להגדלה ל-60 מיליון דולר, והקרן הזאת ממומנת במימון משותף על ידי יד הנדיב וקרן קלרמן, ישראל דיגיטלית, שזאת יחידת סמך, בתוך, יחידה בתוך המשרד לשוויון חברתי, ועל ידי ות"ת. בקרוב, ההגשות למחזור הראשון בעצם כבר הסתיימו לפני זמן לא רב, מספר שבועות, ובקרוב יתחיל תהליך השיפוט. Uh, הרכיב השני uh, המאוד מאוד גדול בתוכנית הזאת זה הרכיב של פסיפס, uh, הרעיון פה הוא להקים uh, מאגר גנומי קליני בישראל, תקציב מאוד מאוד גדול כפי שאתם uh, ודאי רואים, כ-240 מיליון ש"ח, uh, יש פה מהלך של איגום משאבים עם מספר גורמים. Uh, וכרגע כל האפיון של המאגר הזה, ההשתתפות של הגורמים השונים, קבלת החומרים מהמידע הקליני מקופות החולים או מבתי החולים וככה, נמצא בשלבי דיון וגיבוש. זאת אומרת, אין לנו כרגע איזושהי פעילות קונקרטית, מידע שאליו יכולים לגשת חוקרים וכולי. תוכנית דגל שלישית היא תוכנית במדעי הנתונים. גם כאן הייתה לנו ועדת היגוי שישבה ובחנה את, ה... ובחנה את, ה... ובחנה את הנושא. ועדת ה... ההיגוי הזאת הגישה דוח, והפעולות המרכזיות בתוכנית הרב-שנתית לטובת קידום התחום, הם כמו ה... ה... שכתוב פה, הפעילויות הבאות: א', הקמה וביסוס של מרכזי גג למחקר eh, במדעי הנתונים באוניברסיטאות. אנחנו אומרים מרכזי גג, כי אנחנו יודעים שבתוך המוסדות קיימים, eh, קיימים eh, eh, מרכזים כאלה ואחרים בפקולטות, eh, שונ... ביחידות שונות, וכך שיכול יכול, יכול להיווצר מצב שבמוסד מסוים יש יותר ממרכז אחד שמתעסק במדעי הנתונים, והרעיון זה ליצור איזושהי מסגרת גג שה... המרכזים האלה הפזורים בקמפוס, במידה שהם קיימים, ירוכזו תחת מרכז גג אחד. תוכנית מלגות לדוקטורנטים ובתר דוקטורנטים מצטיינים. הקמת קרנות מחקר בתחום. יש מחשבות על האפיון והמלצות לגבי האפיון של הקרנות האלה וככה, בינתיים אין איזשהו... סיכום קונקרטי ולכן נמנעתי מלפרט יותר מדי, ונושא של עיבוי תשתיות ענן להוראה ולמחקר. סך התקציב לטובת התחומים האלה, תקציב של 150 מיליון שקל לארבע שנים. התחום האחרון, של, תחום הדגל האחרון הוא התחום של מדעי הרוח. מדעי הרוח כידוע מזה שנים נמצא במשבר. לא מדובר במשבר ישראלי בלבד, מדובר במגמה באמת בעולם בתחום הזה, וחכמי המערכת יושבים על המדוכה הזאת כבר לא מעט זמן. במסגרת המחשבות איך לפתור את המשבר בתחום, גובשו מספר, מספר רעיונות, פירטתי אותם פה בשקף, אני לא רוצה להיכנס אליהם יותר מדי, עדיין כל הנושא הזה נמצא בדיונים, ולכן חבל לבנות פה מגדלים באוויר. אבל זה בפירוש נושא ששוריין עבורו תקציב, כ-100 מיליון שקל לארבע השנים, ה לתוכנית הרב-שנתית, הוא נושא שאנחנו חושבים שהוא בנפשנו. כרגע ההוצאה של הדברים לפועל קצת מתעכבת. אני אעבור בזריזות על תוכניות נוספות. ונראה לי שנסיים. לא עניתי על שום שאלה, אז... אה, אה, וראיתי שנשלחו, אה, אז תכף אה, בסוף המצגת אולי נוכל לדבר גם על זה. אה, אוקיי, תוכנית לקידום מקצועות ההייטק, אז קודם כל התחומים שאנחנו מדברים עליהם, הייטק זה מושג רחב, התחומים שאנחנו מדברים עליהם זה הנדסת חשמל ואלקטרוניקה, הנדסת מחשבים, הנדסת תוכנה אה, ומדעי המחשב. אה, הרעיון הוא... להגדיל את, ה, את, את מספר האנשים שנמצאים בתחום מתוך, במטרה לענות על ביקוש שקיים בשוק התעסוקה. התקציב הרב שנתי לתוכנית הוא כ-700 מיליון ש"ח, והפעילויות מוכוונות לאלף, למגדל הגדלת מספר הסטודנטים בתחומי, בתחומי ההייטק במוסדות. Uh, הקמת תשתיות חדשות ושדרוג תשתיות קיימות בתחום, קליטת סגל חדש בתחום והגדלת שיעור הנשים בתחום. Uh, קידום הוגנות מגדרית באקדמיה, גם זה נושא נוסף uh, מאוד מאוד חשוב מבחינתנו. המטרה פה היא יצירת שינוי במערכת בנושא ההוגנות המגדרית, במטרה למצות את הפוטנציאל המדעי הקיים, uh, בעיקר באמצעות הגדלת מספר חברות הסגל במערכת. התקציב הוא כ-60 מיליון ש"ח. והנקודות המרכזיות בתוכנית הן אה, אה, מינוי יועצות לקידום עוגנות מגדרית במוסדות, היועצות האלה כפופות ישירות לנשיאי המוסדות. האתגר הגדול בכל הסיפור הזה הוא באמת אתגר תרבותי. נקודה נוספת בתוכנית היא יישום של פרויקטים לקידום ולהכשרה של תלמידות מחקר, של פוסט דוקטורנטיות ושל חברות סגל. יש לנו פה גם כן שורה שלמה של מלגות הצטיינות לפוסט דוקטורנטיות היוצאות להשתלם בהוצאות המובילים בחו"ל בתחומי הסטאם, ולתלמידות תואר שני מחקרי ודוקטורנטיות בתחומי ההייטק. נקודה אחרונה היא, שנמצאת גם כן במחשבות, עדיין לא יושמה, זה כל נושא של פרסי הצטיינות למוסדות המצטיינים בתחום קידום ההוגנות המגדרית. כשדיברתי בהתחלה על הנושא של הגדלת מספר, מיצוי הפוטנציאל המדעי והגדלת מספר חברות הסגל, אז ברקע יש לנו כמובן את הגרף המספריים הידוע, שאנחנו מתחילים, ככל שבתואר ראשון יש שיעור הנשים, בקרב הסטודנטיות הוא אה, גבוה, בתואר שלנו הוא נמוך יותר, תואר שלישי נמוך עוד יותר, ואז נכנסים לסגל, בפוסט דוקטורנטיות יש בכלל משבר, ואחרי זה נכנסים לסגל, והירידה וה, בשיעור, בשיעור הייצוג של נשים בדרגות השונות, נהיית הרבה הרבה יותר אקוטית. עוד פעם, לא מדובר גם בעניין הזה לא מדובר בבעיה רק אה, ישראלית, מדובר בבעיה כלל עולמית, וה, אה, ובאמת התיקון הזה, ה, השינוי התרבותי בעניין הזה, אנחנו מאמינים שהוא יביא לנו, אה, יוביל אותנו, ל, אה, ל, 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 יקרב אותנו למיצוי הפוטנציאל המדעי אה, שקיים, ב, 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 ש, שקיים במדינה. אה, Ee, זה השקף האחרון, אני חושב. Ee, ארחיב קצת על הנושא של, השק... של הקמפוס החדש, דיברתי עליו קצת בהתחלה, יש פה את הנושאים של למידה דיגיטלית, יש פה את הנושאים של מרכזי יזמות וחדשנות, יש פה את הנושא של חיזוק הבינלאומיות במוסדות הישראליים, נקודות uh, נוספות, תחומים נוספים שלא מצוינים, כ... לא נתפסים כתוכניות uh, דגל או כ... Uh, תחומים שזכו לאיזושהי שורה נפרדת משלהם בתוכנית הרב שנתית, אבל הם בהחלט נושאים שמעסיקים אותנו, זה כל נושא מדעי המוח, עם השקעה גדולה במתקן של MRI של שבעה טסלה שנמצא במכון ויצמן למדע, ופיתוח התחום במוסדות כמו מכון ויצמן, הטכניון, תל אביב בשיתוף עם איכילוב, בר אילן ועוד. יש לנו את הנושא של מדעי הים, עם המרכז למדעי הים באילת, המרכז הבין-אוניברסיטאי והמרכז למדעי הים בחיפה. יש לנו ה... ויש לנו נושאים שהחלו בעצם בתוכנית הרב-שנתית הקודמת, ות"ת כרגע לא מתקצבת אותם, אבל הנושאים האלה בהחלט, אני חושב שמי שבא... רוצה לחזור ארצה או מתעניין בתחומים האלה או התחומים האלה חשובים לו, לא. חלק מהם, אז צריך למצוא, צריך לפנות גם לגופים האלה. אמנם ות"ת לא מתקצבת אותם היום בצורה ישירה, אבל אה, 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 הם בהחלט אה, אה, יכולים לפנות לתוכניות גם שלנו, גם של המדען הראשי וכולי, אה, בשביל אה, לזכות בגרנטים, בשביל לזכות במענקי ציוד וכיוצא בזה. אז אני מדבר פה... גם על מרכזי הננו-טכנולוגיה שהוקמו במוסדות במהלך, אה, אה, אני חושב שמ-2005 וצפונה. אה, יש לנו שישה מרכזי ננו באוניברסיטאות, אה, והנו, והתוכנית של מרכזי המצוינות, אה, שגם כן הייתה מאוד מאוד מרכזית בתוכנית הרב שנית הקודמת, עכשיו ות"ת לא מתקצבת אותה, אבל מאוד מאוד שווה להיכנס לאתר אה, אה, מל"ג. ולחפש קצת את המרכזים האלה, הם מאוד מאוד מגוונים מבחינת התחומים שלהם, ושווה להיכנס ולחפש אותם ולראות איפה, איפה הם עומדים היום. יש לנו כמובן עוד הרבה מאוד תחומים, אבל תקצר היריעה ואני מסיים. אולי עוד שני תחומים שאני כן רוצה להזכיר בצורה ככה בצורה קצרה. תחליפי דלקים, תחליפי נפט ותחבורה חכמה, שזה נגזרת מהתוכנית של תחליפי, תחליפי נפט. שני נושאים שלאחרונה יצא איזשהו קול קורא להקמת מרכז ידע בתחום של תחבורה חכמה, מרכז שצריך לפרסם ידע בתחום ולהביא אותו לחוקרים. שנמצאים בישראל. תחבורה חכמה זה תחום שהוא מולטי-דיסציפלינרי, כולל גם מדעי המחשב, גם הנדסות, גם פסיכולוגיה. יש שם באמת מעורבות של חוקרים, חוקרים מתחומים שונים יכולים למצוא שם עיקר נרחב לפעילות. זהו, עד כאן להיום. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. אני מאוד נהניתי, מקווה שהמצגת הייתה בהירה. וגם ההסברים. בהמשך אנחנו, בהמשך אנחנו, כשהמצגת תעלה לאתר של Science a Broad, אנחנו נוסיף לה גם כן מספר שקופיות עם מראה מקום וכישורים לכל מיני מקומות, לכל מיני אתרים רלוונטיים. אז תודה רבה ולילה טוב. תודה רבה אמיר, אני מקווה שאתה שומע אותי כי לא שמעת אותי בפתיח. תהנהן אם אתה שומע אותי אמיר. כן, אמיר לא שומע אותי, אני לא לגמרי בטוחה למה, ואני כן הייתי רוצה שהוא יענה לכם על השאלות לגבי האנשים ששאלו שאלות, שאלות בנוגע למי מרכז, אני לא יודעת להגיד שמות אבל אני כן יכולה להגיד שהמצגת תכלול את כל הלינקים כולם. ואז יהיה לכם גם מי אחראי על תוכנית פסיפס וגם על תוכנית בדרנטורינג. אמיר, אני לא בטוחה למה אתה לא שומע אותי, אבל כן, לא נורא, זה בסדר. אני כן רוצה, נשאלת שלוש שאלות ואם תוכל לענות עליהן. אחת הייתה כשדיברת על תוכנית הפוסט-דוקטורט, כן. על תוכנית הפוסט-דוקטורט שלכם, מה הגבלת השנים מסיום הדוקטורט? ו ושתי שאלות לגבי אחרים, אחת זה על תוכנית ואחת זה מי מרכז את תוכניות מדעי הנתונים. אז אם תוכל להשיב, אנחנו עדיין באוויר ומוקלטים. Okay, תודה. אוקיי, okay. אוקיי. אז קודם כל לגבי, לגבי הפוסט-דוקטורט, אני חושב, יש לנו תוכניות יש לנו תוכניות מגוונות, מלגות יצנות מגוונות בתחום הזה של פוסט-דוקטורט. אני חושב, אני חושב שהמגבלה שה, להגשה אחרי דוקטורט, אני חושב שהיא שלוש שנים, אחרי קבלת הדוקטורט, אני חושב שהיא שלוש שנים. באתר של המועצה להשכלה גבוהה, בתוך האגף לתקצוב, אפשר למצוא, אפשר, למצוא, אפשר למצוא את הקולות הקוראים שעוסקים בנושא של מלגות הצטיינות, אפשר למצוא שם את הקולות הקוראים האחרונים שיצאו. ולחפש. אפשרות אחרת היא שאני אסגר על הדברים, אני אשלח לך, ואני, ואני אשלח אותם לסיגל ב... בסוף שבוע זה או בתחילת שבוע הבא, ונפרסם אותם לכולם. זאת שאלה אחת. השאלה השנייה לגבי מדעי הנתונים, מי שמרכז את הנושא הזה אצלנו, קודם כל הוועדה, הוועדה הייתה בראשות ראש הוועדה, היה פרופסור יואב בנימיני, חבר האקדמיה מאוניברסיטת תל אביב, חבר האקדמיה הלאומית למדעים, חתן פרס ישראל, באמת דמות מאוד מרשימה, והוועדה הייתה גם כן מאוד רחבה ומקיפה מבחינת הייצוג המוסדי והייצוג התחומי שבה. מי שמרכז את הנושא אצלנו, זה דוקטור זו, דוקטור נעמי בק, שהיא סמנכ"ל, סמנכל מחקר ואסטרטגיה במועצה להשכלה גבוהה. אני גם כן, אני אשלח לך, סיגל, את, אני אשלח לסיגל את פרטי הקשר של נעמי, ואני בטוח שאפשר יהיה לפנות אליה במייל. Eh, ולקבל את כל, ה, את, כל המידע, eh, את כל המידע הנדרש. שאלה שלישית הייתה, eh, פש, לא זוכר, מדעי הנתונים, לגבי פסיפס. Eh, eh, לגב, שוב, לגבי פסיפס אני אומר, התוכנית עדיין אין לי איזשהו... Eh, אין לי איזשהו מידע קונקרטי, אין לנו כרגע איזשהו מידע קונקרטי לגבי התוכנית, אין איזשהם קולות קוראים באוויר או איזשהו, איזשהו מאגר מידע שקיים וככה, יש איזשהו מתווה עתידי שהפרטים לגביו עדיין לא, לא גובשו. אם השאלה היא מי אחראי לנושא של פסיפס, זה גם כן דוקטור נומי בק. אני לא בטוח, אבל שאני, שוב, אני אומר, אני לא חושב שלנומי יהיו הרבה, היא תוכל לשחרר הרבה מידע בעניין הזה, שכן כרגע הדברים נמצאים בגיבוש, ולכן אין, אין, אין פה איזה שהם דברים קונקרטיים. לגבי, לגבי הקרן ש, שבה, שמופעלת בקרן הלאומית למדע, ה ipmp הזה, פה ניתן לפנות אפילו, באתר הקרן הלאומית למדע, התוכנית הזאת מפורסמת, ואפשר להיכנס לאתר, לראות את הקול הקורא הראשון שיצא בתוכנית, וכמו שאמרתי, תהליך השיפוט צפוי להתחיל עוד מעט, ולקראת תש"פ, אנחנו לקראת תחילת השנה האקדמית הבאה, אנחנו נדע בדיוק מי זכה. יופי, בסדר גמור. אז... וגם רבי עמיר ששלחתי, אני מקווה שהוא רואה אותו בינינו. הוובינרים, כפי שציינתי בהתחלה, הוקלט, ניתן יהיה לצפות בהקלטה שלו בעוד כמה ימים. אני שולחת פה עכשיו בלינק גם לארכיון הוובינרים שלנו וגם למחשוב שיוכלו למלא. אני אשלח אותו גם במייל בתחילת השבוע. וגם אה, לינק למצגת עם כל הלינקים ברגע שאמיר אה, יעביר אותה אליי ואני בטוחה שתשמחו להעביר אותה הלאה. מתנצלת שוב על כל התקלות הטכניות שהיו עמנו היום ותודה רבה על כל מי שהיה סובלן, סובלנית ונשארו איתנו אז אה, תודה רבה ואליי טוב בישראל